לפני כמה זמן פתחתי סקר בערוץ ושאלתי אתכם איזה קבוצה אתם רוצים שאני אאמן בקריירת הפיפא הבאה שלנו. הסקר הזה קיבל קרוב ל-150 הצבעות, והקבוצה שנבחרה עם מספר ההצבעות הגדול ביותר היא בית"ר ירושלים עם כמעט 50% מכל הקולות. לכן, ברוכים הבאים לקריירת הפיפא עם בית"ר ירושלים. אז מה חברים, כאן פוקסה וברוכים הבאים לצוטון בערוץ. אנחנו בפרק הראשון של סדרת הקריירה החדשה שלנו עם בית"ר ירושלים. בעיקר בגלל שזאת קריירה שאתם בחרתם את הקבוצה, מאוד מאוד חשוב לי לשמוע את הדעות שלכם ואת ההצעות שלכם. אז אם יש לכם הצעות לשחקנים שאתם חושבים שאני צריך לקנות, הרכב שאני צריך לפתוח וכולי וכולי, כתבו אותם כאן בתגובות, כי אני כן קורא אותם ואני עובר עליהם ואני חושב עליהם ואני הרבה פעמים גם עושה אותם. אז כדאי לכם. חוץ מזה, אנחנו לא רחוקים מ-1500 צבים, אז תחצו על הכפתור ותיכנסו לדיסקורד שלנו, תיכנסו לליגה שלנו בפנטזי של ספורט 5 וגם לערוץ פרסום החדש שפתחתי לכם בוואטסאפ. קיצרתי לכם את האינטרו, אז תהנו. בואו נתחיל. אז כאמור, כמו שהצבעתם, הצטרפתי לבית"ר ירושלים, הציגו אותי לקהל ולתקשורת, ואז קיימתי מסיבת עיתונאים ראשונה בה עניתי על השאלות שאתם שאלתם אותי. ערב טוב לכולם, בואו נתחיל עם השאלות. מה המטרות שלך העונה? המטרות שלנו הם המטרות כמו כל עונה, המטרות שלנו להשיג כמה שיותר, להגיע למקום כמה שיותר גבוה בליגה. כמובן פלייאוף עליון זה חובה. בית"ר ירושלים זאת קבוצה שאמורה להתמודד על אליפויות, לא על פלייאוף עליון או תחתון, גם אם נצליח להגיע למצב שאנחנו מתמודדים על אליפות כבר בעונה הראשונה, לפחות ננסה להתמודד על מקומות באירופה, על טופ 4, טופ 3, וכמובן גם יש את הגביע, שאני מקווה שנצליח להגיע להישגים גם בו. כן. האם ירדן שועה ימשיך בקבוצה? אני לא רואה סיבה שהוא לא ימשיך בקבוצה. הוא השחקן, כנראה אחד השחקנים הכי טוב שלנו, אולי הכי טוב שלנו. שחקן מאוד חשוב. ואני מאוד שמח, קודם כל אני מאוד שמח שהוא איתנו, ואני כמובן שהוא ימשיך. אם הוא לא רוצה להמשיך זה כבר עניין אחר, אבל אני לא חושב שיש גם סיבה לא לרצות להמשיך, כי הוא שחקן מוביל אצלנו, וכמובן שהוא צריך להוכיח את עצמו, אבל הוא לדעתי יש לו את היכולות להיות שחקן מוביל בקבוצה. כן. אילו עמדות לדעתך צריכות שדרוג וחיזוק? יש בעיקרון הקבוצה צריכה חיזוק באופן כללי. זה פחות בהתקפה, זה נכון, כי יש לנו מספיק חלוצים מצוינים בהתקפה. בעיקר בחוליית הקישור צריכה אולי חיזוק נקודתי, ואולי גם מגן או בלם. אבל בסופו של דבר זה עניין שהוא לא משהו שאני יכול להצביע עליו ספציפית, אלא פשוט משהו שאנחנו צריכים גם לראות לפי איך הולכים המשחקים הראשונים בעונה, בפרי סיזן, בתחילת הליגה, לראות איזה שחקנים גם יישארו איתנו, אולי חלק מהשחקנים שכרגע יש לנו יעזבו ונצטרך להפיל להם מחליפים, אני לא יודע, אבל בעיקרון כן, בעיקר הקישור וההגנה. כן, זה הכל. תודה לכם שהייתם איתנו. אחר כך ניגשתי לעבודה, וקודם כל 3 משחקי הפרי סיזן. בראשון עשינו טקו, בשני ניצחנו ובשלישי הפסדנו. ההרכב שלנו שמסודר במערך 4-4-2 יהלום הוא הרכב לא רע בכלל, אבל כמו שאמרתי הוא צריך חיזוקים, ומבין החיזוקים האלה הראשון הוא איתן אזולאי, הקשר של מכבי נתניה, שמצטרף אלינו, והוא נכנס ישירות להרכב למשחק הראשון של העונה. במשחק הראשון שלנו העונה אנחנו פותחים מיגל סילבה בשער, דגני, דהן, מורוזוב וזסנו, סטורו, תומה, אזולאי החדש, שועה, פריידי ומיירון ג'ורג'. ברוכים הבאים למשחק הראשון של העונה החדשה בליגת 1-0, ועבורנו המשחק הראשון שלנו בתור מאמן בית"ר ירושלים הוא נגד לא אחרת מאשר בני סכנין, שהיא יריבה לאו דווקא ספורטיבית, אבל יריבה גדולה מאוד של בית"ר ירושלים, ומשחקים נגדה לא משנה באיזה מקום. אף אחת מהקבוצות האלה בליגה תמיד מאוד חשוב לאוהדים, ולכן אנחנו רוצים ליצור כאן רושם ראשוני טוב במשחק הרשמי הראשון שלנו, עם ניצחון מול בני סכנין בחוץ בדוחה. פריידי נותן את זה אחורה לסורו. עכשיו שועה עדיין עם הכדור, עושים עליו עבירה, אבל הוא ממשיך להתקדם. עכשיו הכדור הזה הוא בעיטה מסוכנת של מיירון ג'ורג' לזוהר זסנו.
דוסנו עדיין עם הכדור. זה עדיין אצל ג'ורג', שומר על זה, מעביר את זה לפריידי. אוי ואבוי, איזו החמצה של פרד פריידי, זה צריך להיות 1-0 שלנו. חוגי עובר שמה. עכשיו חוגי, צריך להיזהר מהגבהה. מגביע דהן במקום כדי לתת את זה קדימה לסורו. שואה, יכול לעלות אותנו ל-1-0, שואה! והנה סוף סוף השער הראשון, ירדן שואה עושה אותו, ואנחנו ב-1-0 במשחק הראשון של העונה. זה השער הראשון שלנו במשחק רשמי בתור המאמן של הפועל בית"ר ירושלים. ירדן שואה, ואנחנו נרד למחצית הראשונה ביתרון של 1-0. תומה לג'ורג', עכשיו מיירון ג'ורג' לבד, יכול לעשות פה את ה-2-0, עושה פה את ה-2-0 עם צ'יפ קטן ואלגנטי מעל השער של בן סכנין, ואנחנו ב-2-0 כאן בדוחה. איזו התקפה, מסירה מוצאת את ג'ורג', מוצאת את מיירון ג'ורג' בין שני השחקנים שאמורים לשמור עליו, הוא בורח לשניהם, מקפיץ את זה מעל השוער ולרשת. עזריה, עזריה עם הכדור לפריידי, והנה ה-3-0, והמשחק הזה גמור בדקה 79, כי פרד פריידי מפציץ את השער של בן סכנין מקרוב, לשוער אין סיכוי מול ביתה כזאתי. מהלך יפה של עזריה, עוצר את זה לפריידי שעוצר ובועט כדור שמצד אחד הוא מדויק ועובר בין קיאל, בין הקורה לבין השוער, אבל עדיין ביתה עוצמתית שאף אחד מהם לא יכול להגיד. והכדור הזה נכנס, וזה לא היה ניצחון 3-0 אלא ניצחון 3-1, אבל עדיין ניצחון הוא ניצחון. אילו נוגח את זה מהקרן. וזהו זה, שופט שעורק לסיום המשחק, ואנחנו רושמים ניצחון ראשון במשחק הראשון של העונה מול בני סכנין. ניצחון חשוב מאוד עבורנו, ומשחק מצוין שלנו סך הכל. אני מאוד מרוצה מהפתיחת העונה הזאת. המשחק הבא שלנו היה כבר יותר קשה מול הפועל באר שבע בטדי, ופתחנו בו עם אותו הרכב שפתחנו במשחק שלפני זה, רק שהפעם זסנו עבר לצד ימין, ומזרחי שהיה מצוין במשחק מול בן סכנין, פתח באגף שמאל. ברוכים הבאים לאצטדיון טדי למשחק השני של העונה הזאת בליגת 1-0, והפעם הקבוצה שבאה להתארח ולשחק מולנו היא הפועל באר שבע, קבוצה שכמו שאתם יודעים בית"ר ירושלים לא ניצחה בליגה כבר שנים, אם אני לא טועה. לא בטוח כמה בדיוק שנים, אבל אני יודע שזה נכון. ואני מקווה שהפעם בית"ר ירושלים, כשאני מאמן אותה, תצליח לשבור את הרצף הזה ולנצח כאן, להשלים שני ניצחונות רצופים מתחילת העונה. יצאנו לדרך. תסר את זה לתומה. תומה מעביר את הרוחב, שם הרחקה, וזה קרן, וכדור קרן לזכותנו. שואו מגביה את הכדור, ו1-0 לנו אחרי פחות מ5 דקות, וזהו מיירון ג'ורג' שמבקיע את השער הראשון העונה עבורנו באצטדיון טדי מול הקהל הביתי שלנו ועם כל האוהדים שמאוד מאוד שמחים לראות אותנו כובשים עכשיו את השער הזה. תראו את זה, 4 שחקנים עליו ממש, והוא מצליח לתת נגיחה מאוד מאוד עוצמתית שלא מרציאנו ולא לופז שעומד על הקו לא מצליחים לעצור את זה. תראו, לופז ניסה להגיע לזה אבל לא מצליח, ואנחנו ב-1-0 כאן בטדי לטיבי. כדור הזה הרבה ברגליים של הפועל באר שבע, אבל טיבי עושה פה את הטעות, ועכשיו פרד פריידי לבד יכול להכפיל פה את דן עם עוד סגירה מצוינת, וסילבה עודף את זה מעל השער, לא נותן לזה להגיע לאזור המסוכן. דגני סוגר אותו יפה ומרחיק את הכדור, ואנחנו יורדים
למחצית, ביתרון של 1-0, כמו המשחק הקודם בעצם, כן. לא יודע מה עובר פה על החולצות, אבל כן. עכשיו זה זמן לחילופים אצלנו, כי דסנו עייף מאוד, אז מורוזוב ייכנס במקומו, וגם תומא יצא, במקומו ייכנס אדיונה. גורדנה יגביה את הקרן הזאת, או שהוא ייתן את זה קצר לאנטוניה ספר, שעובר את אדיונה. עכשיו, תורג'מן, זה מסוכן, וזה נבלם, ועכשיו אין הרבה בהגנה של באר שבע. זה פריידי ושואה. עכשיו שואה יכול ללכת עד הסוף ולעשות פה את ה-2-0, והוא עושה את ה-2-0, מכפיל את היתרון. ועכשיו יהיה לבאר שבע הרבה יותר קשה למנוע מאיתנו, לנצח אותם. מעביר לימין ובועט לפני שמיגל ויטור מגיע, מעביר את זה מעל מרציאנו, תראו, מעביר את זה לרגל ימין החזקה שלו, מקפיץ את זה מעל אופיר מרציאנו שנחקש שהוא יבד שטוח, וזה ברשת. דהן מרחיק את זה עד לפרד פריידי. פריידי, מסירה מצוינת לג'ורג' שיכול להכפיל את מספר השערים שלו להיום, והוא עושה את זה ומעלה אותנו ליתרון 3-0 ומשלים צמד לעצמו, וזה משחק שני רצוף כבר שאנחנו מבקיעים 3 שערים. חד משמעית, יש לנו פה קבוצה טובה מאוד, השאלה היא כמה זמן צריך לשמור על היכולת המצוינת הזאת. כרגע זה נראה טוב. חילופים, ג'ורג' אחרי תמד מצוין יצא, וגם איתן אזולאי יצא, ובמקום ייכנסו ברקוביץ' וקריאף. וזהו זה. השופט מסיים את המשחק, ואנחנו משלימים ניצחון שני ברציפות במשחק השני בליגה, עם עוד 3 פעם בבית מול הפועל באר שבע. רק יפה מאוד שלנו. במשחק שאחר כך הגענו לאצטדיון המושבה כדי לשחק מול מכבי פתח תקווה שעלתה ליתרון ראשונה מולנו, אבל מיירון ג'ורג' עוד במחצית הראשונה השווה ל-1-1. זאת גם הייתה תוצאת המשחק. אחרי המשחק הזה החתמתי 2 שחקנים שעומדים לסיים חוזה, את גורפינקל מהפועל תל אביב ואת מר קוסטה מבני ריינה, והם הצטרפו אלינו ללא תשלום ברגע שהסתיים החוזה שלהם בקבוצה הקודמת שלהם. קצת אחר כך גיליתי שאונג'יי פאצ'ו שוחרר מהפועל ירושלים והוא שחקן חופשי, אז קפצתי על המציאה והחתמתי אותו, ותוך זמן קצר גם הוא לבש את החולצה הצהובה. אחרי זה חזרנו הביתה לשחק שוב מול פתח תקווה, אבל הפעם מול הפועל, ומיירון ג'ורג' קבע שוב והעלה אותנו ליתרון, אבל איתי שכטר השווה בדקה 52. המצב הפך להיות עוד יותר גרוע עבורנו כשבאסי העלה את הפתח תקוואים ליתרון, ולמרות לחץ שלנו על השאר שלהם בדקות האחרונות והרבה מאוד מצבים, כולל הנגיחה הזאת למשקוף, בסופו של דבר פתח תקווה הצליחה לגנוב את 3 הנקודות האלה מאיתנו. המשחק הבא שלנו מול הפועל חדרה בחוץ הציע לנו הזדמנות לשיפור, ואנחנו לקחנו אותה בשתי ידיים. פרד פריידי העלה אותנו ליתרון אחרי פחות מ5 דקות, ועוד מחצית הראשונה הוא גם הכפיל אותו. שואה שילש את היתרון שלנו, ולמרות שספגנו בפנדל, ברקוביץ' מיד אחריו העלה אותנו ל-4-1 וקבע את תוצאת המשחק, וניצחון מרשים ביותר שלנו. וכך הגענו למבחן הכי קשה שלנו עד עכשיו העונה, משחק מול מכבי תל אביב. ברוכים הבאים לירושלים. אצטדיון טדי עומד לארח בעוד זמן קצר את המשחק הכי קשה שהיה לנו עד עכשיו העונה, כי מכבי תל אביב היא זאת שמתארחת אצלנו היום. נקווה להשיג מול התוצאה טובה. מכבי תל אביב היא זאת שמוציאה את המשחק הזה לדרך. יצאנו לדרך, גבי קניקובסקי עם הכדור. זה סאנו לוקח את הכדור הזה, ועכשיו זה סאנו חופשי באגף, יכול לרוץ, דוד החוזר איתו. עכשיו לוקאסן בא אליו גם, מוסר את הכדור הזה לג'ורג'. ג'ורג' לא בנבדל, אבל המסירת רוחב של מיירון ג'ורג' חלשה מדי, וזה בידיים של משפטי. אורי דהן במקום, מוסר את זה לזוהר זסנו.
עובר את אושר דוידה, ושולח את זה למיירון ג'ורג'. עובר. עושה את זה לפריידי. פריידי בועט. עדיפה יפה של משפטי, וזה יהיה כדור קרן לזכותנו. קניקובסקי. זה מסוכן. עושה להעביר את העומק לזהבי, זה מגיע לזהבי, זהבי עושה את ה... וואו, איזה שער של ערן זהבי מקפיץ. לא, מאבד את העורף שלו במהלך. בואו נראה את זה שוב, כי הוא פשוט עושה צחוק שם מדהן, מבאצ'ו. תראו, עובר מעל עצמו, עושה את הסומבררו הזה, ושם את הכדור בפינה הרחוקה. באמת שער יפה מאוד. לא יודע מה עובר לו על הצוואר. והמחצית הראשונה מסתיימת, אנחנו בפיגור של 1-0 כאן בטדי. לא משחק רע שלנו, אבל כן, צריך להשתפר אם אנחנו רוצים בסופו של דבר להשיג משהו במשחק הזה. ותומה, פריידי מוצא את הפרצה. פריידי יכול לעשות פה את השוויון, ופריידי עושה פה את השוויון. רק התחילה המחצית השנייה, וכבר אנחנו משווים פה את התוצאה ל-1-1 מול מכבי. וזה מיירון ג'ורג' דווקא, לא יודע, מוצא את הפרצה, עובר בין שני השחקנים ומגלגל לפינה של משפטי במשחק הזה. והמסירה שלו לא טובה. דוידה מעביר את ההגבהה זה מסוכן, לא יודע מה דהן ניסה לעשות שם, אבל זה מצב טוב עבור מכבי תל אביב. ערן זהבי יבעט אותו, אבל הוא בועט אותו מעל השער. עכשיו הכדור הזה לתורג'מן, זה מסוכן, ויש שם גלישה יפה של דהן שסוגרת את הבעיטה הזאת עם ידור תורג'מן. עכשיו אנחנו יכולים לנצל את החטיפה הזאת כדי לצאת קדימה. ג'ורג' מוסר את זה לפריידי, פריידי לבד מול שוער, פריידי פריידי הופך פה את התוצאה, ואנחנו ב-2-1 על מכבי תל אביב. וכמו שאמרתי לכם, זה מה שקורה. אנחנו צריכנו לקחת את הכדור הזה, להציל גול בהגנה שלנו, ומהר להפוך את זה להתקפה שלנו. ופריידי, קצת כמו הגול של ג'ורג' לפני כמה דקות, גם הוא מקבל כדור עומק, עובר בין הבלם למגן, שנראה שמכבי תל אביב לא בדיוק טובה בלסגור את זה, ומבקיע פה את השני שלנו. עדן שואה, אנחנו בדקה 86. שער כאן יכול להכריע את המשחק, וזה כמעט מה שאנחנו מקבלים פה מהנגיחה הזאת של מורוזוב. יכול לסגור פה את תוצאת המשחק. פריידי! לא, אבל תוספת הזמן מסתיימת לה, ובכל מקרה אנחנו מנצחים פה 2-1 את מכבי תל אביב, ומשלימים פה ניצחון מאוד מאוד חשוב על הקבוצה כנראה הכי טובה בליגה, ואחרי כמה הופעות לא ממש טובות, בעיקר כולל המפגשים נגד שתי הפתח תקוויות. זה משמח מאוד, בעיקר לקראת הדרבי שמחכה לנו במחזור הבא. והמשחק הבא שלנו הוא לא סתם משחק, כי הוא הדרבי של ירושלים, אבל זה כבר יהיה בפרק הבא. זה הכל הסרטון שלנו להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם נהנתם אני ממש אשמח אם תפרגנו לי בלייק, ואם אתם ממש רוצים לפרגן אתם יכולים לשים גם טיפ קטן בסופר. תודה. כמובן הכי חשוב, תירשמו לערוץ אם עדיין לא נרשמתם. אם כן, תודה רבה לכם, ואני ממש אשמח אם תשתפו את הערוץ שלי לאנשים שאתם מכירים שנראה לכם שגם יוכלו ליהנות ולהירשם. תיכנסו לדיסקורד של הערוץ וגם לערוץ הפרסום החדש שלנו בוואטסאפ, הנאה מובטחת. מזכיר לכם שאם יש לכם שאלה שאתם תרצו שאני אענה עליה במסיבת העיתונאים בפרק הבא, תכתבו את ראשי התיבות מסעת ואת השאלה שלכם, ואולי אני אענה עליה. חוץ מזה אתם גם ממש מוזמנים לצרף אליי ועוד יותר מ-70 צופים בליגה שלנו, בליגת החלומות של ספורט 5. הנה הטופ 5 כרגע, ובפעם הראשונה, כמו שאתם שמים לב, העונה, אני גם מופיע שם, אז כן, בואו ותיכנסו אם אתם חושבים שיש לכם סיכוי מולי ומול שאר האנשים. חוץ מזה, זה הכל. תשמרו על עצמכם, תהנו, ויאללה ביי.